בית המקדש, אין לקדוש ברוך הוא בעולמו, אלא דלת אמות של הלכה בלבד. נהוג לקרוא את המשפט הזה כקינה, הפיכתו של העולם היהודי למערכת משפטית. המטייל שקורא את המשפט הזה, מחפש את מקומו של המקום. וזוכר שארבע אמות הן המרחב האישי של האדם. המקום שגופו תופס. כעת אפשר לקרוא את דמותו של מי שאמר והיה, דמותו של מלך גולה, שביתו נחרב, והמקום היחיד שהוא תופס הוא המקום של גופו. כשהמלך גולה לשדה, כל מי שיוצר לחייו מקום לקדושה, יוצא לארח אותו. כמה נחמה יש בידיעה שגם השכינה יכולה לצאת לגלות. בידיעה שהקדוש ברוך הוא ומקומו של עולם. כמה אהבה.